אז הכל ערוך ומוכן כאן בטדי, מיד יינתן האות, גם האוהד מספר 1 של מכבי פתח תקווה, יושב ראש ההתאחדות אבי לוזון הגיע לכאן מוקדם יותר. בואו נראה עכשיו את פרדה בתוך הרחבה, עובר שם טוב, הנה מסירת הרוחב שנבלמת אצל סמיה, האם היה צריך ללכת לבד? בטח. לירן אוחנה וסטי, אוחנה מנסה לבעוט. אוחנה עדיין מתעקש, ואוחנה נתקל שם בניל אברבנאל, אי הבנה שם, חוסר תיאום בהגנת מכבי פתח תקווה. אברהם עם הגבהה טובה, הנגיחה של נחמני פחות טובה, שכבר אמרנו מוקדם יותר. הם יודעים לעקוץ ולהשיג את מה שהם רוצים גם כשהם לא במיטבם, וזה כמעט מה שקורה, זה מה שקורה עכשיו. זהו סיפורה של מכבי פתח תקווה היום ולא מעט פעמים העונה. 1-0. תומר אלבז עם הדחיקה מקרוב מקפיץ את הלוזונים ואת 200 האוהדים שהגיעו מפתח תקווה. כבר אמרנו, בניגוד למה שראינו על הדשא, בניגוד לקצב ולרוח האירועים, לידור כהן, יש לו שטח, מנסה למצוא עכשיו את פרדה, סגי יוסף איתו, גם יוסי אופיר נמצא שם עדיין, פרדה הולך לבד, פרדה! רפי כהן מונע כאן את ה-2-0. אברהם, הטובה של אברהם, כהן שם את הראש, זה הולך גבוה, כדור מצוין של אורי אברהם. אם זיכרוני לא מטעה אותי, אתה יודע, אתה... רגע, בוא נראה קודם לכן את פרדה, עובר שם נהדר, פרדה! זה שער של ליגת העל! ומכבי פתח תקווה בדרך לשם, בדרך הבטוחה, דני פרדה, כמה כישרון, כמה יכולת, איזה יופי של ביצוע, ומהר מאוד פרדה מוציא את העוקץ מההתלהבות של ירושלים במחצית השנייה. איזה סיום עונה אדיר לדני פרדה, שער שלישי שלו בשני המחזורים האחרונים. אופיר אז הוא כאן, אבל עכשיו אנחנו עם פרדה. האם זה השלישי של מכבי פתח תקווה? הכדור מצוין לשריקי! איזו יופי של התקפה מתפרצת של מכבי פתח תקווה. אז עוד האווירון אימן אותם. בואו נראה קודם לכן את שריקי ברחבה, עם הניסיון שלו להעביר שם את מסירת הרוחב. פרדה רוצה להגיע, פרדה מגיע! כמעט 3-0. כל כך הרבה ניסיון. בדיוק, עבר כל כך הרבה, ראה כל כך הרבה, יורד באיטיות. בינתיים אזו עם הכדור, פנימה! ביצוע נהדר של אופיר אזו, ועכשיו סלמן עמר מתקורב שם, ממש דוחף את עידן טל לחזור לשחק. אני לא מבין את עידן טל, ולמה עכשיו... ועכשיו מכבי פתח תקווה עם ההזדמנות שלה לסגור כאן אולי את הסיפור. לא מול רפי כהן, לא מול רפי כהן, ששוב מציל כאן את ירושלים מספיגה. צמד, עכשיו הוא מוצא את איציק כהן ורץ לתפוס מקום שם במרכז. איציק כהן מנסה להעביר את כדור הרוחב, מוצא שם גם את סטי בכדור מצוין, אבל סטי שולח את זה גבוה. ועכשיו עומר גולן, אתה שם נגיעת יד. אבל המשחק ממשיך, והאם זה יהיה השלישי של מכבי פתח תקווה? יש פה פנדל לזכותה של מכבי פתח תקווה, כדור עונשין וגם כרטיס צהוב לרפי כהן. אני לא נגעתי בו, אומר רפי כהן. אין כאן כלום. נכון. גיא, אין כאן כלום. נכון. שריקי עם הרגע החשוב של מכבי פתח תקווה בערב הזה, אולי בעונה הזו. שריקי, הכדור בפנים, ומכבי פתח תקווה תשחק בעונה הבאה בליגת העל. שום דבר לא ימנע ממשה סיני ומהחבורה בלבן לעשות את ההישג האדיר הזה בתוך עונה אחת, לחזור, ומי אם לא עידן שריקי. עוד 2-3 כדי להביא את הקהל של מכבי פתח תקווה לכאן. הנה סמיה החלוץ מוריד את זה ל3-2. אז רגע, לא, גם בטקו אני חושב שבהם... גם בטקו מכבי פתח תקווה תעלה. אבל סמיה, קריירה חדשה. איך הוא מכניס את הכדור הזה? עם הבטן? ועכשיו פרדה לבד לחלוטין, יכול לגמור כאן את הסיפור. פרדה משאיר את זה לעומר גולן, ומי אם לא מלך השערים של מכבי פתח תקווה בכל הזמנים.
סוגר כאן את הסיפור. הרבה מאוד רגעים סימבוליים היו כאן בערב הזה. שום דבר, אבל שום דבר לא ייקח ממשה סיני את החיוך, וממכבי פתח תקווה את העלייה. אפשר להגיד מברוק. אין מה זהו לומר. זה, כן. 4 דקות התוספת, קצת יותר מ2 דקות. ניסיון מרחוק לקורה. איזו מחצית שנייה מעולה יש כאן בטדי מכל היבט. הנה, זה קורה. מכבי פתח תקווה, אחרי עונה אחת בליגה הלאומית, חוזרת לליגת העל. זה לא היה הכי קל, אבל היא הייתה הקבוצה הטובה ביותר העונה בליגת המשנה, הדורסנית ביותר, הדומיננטית ביותר, האיכותית ביותר. וכל מי שמלווה את הליגה הזאת יודע עד כמה התהליך הזה קשה. אבל בסופו של דבר, וי גדול, משה סיני, וי גדול, מכבי פתח תקווה, תוך עונה בחזרה בליגת העל.